אני מעריך שהיא לא תרוץ, ואם היא תרוץ זה יהיה... למה היא לא תרוץ לדעתך בסוף? מכיוון שאין, אני לא מבין איזה אדם נורמלי מסוגל להצביע לפוליטיקאי שאי אפשר להאמין לאף מילה שיוצאת לו מהפה. אם אתה שמאלן, מה אתה לא יכול להאמין לה? אם אתה ימני, אתה לא יכול להאמין לה. זה סתם. אתה יודע מה? אמרו לי שהיא עושה עכשיו מחקרים במאות אלפי שקלים, כדי להבין אם יש לה בייס, איפה יש לה בייס. במאות אלפי שקלים. כן, ככה אמרו לי. עזוב, גם אם זה בעשרות, אבל אמרו לי במאות. עכשיו, תגיד לי ממתי, מי יבוא לכאן פוליטיקה שבה יש מפלגה שעוד לא יודעת בכלל מה הולכת לייצג, כן? היא רוצה להיות קיימת, אז היא הולכת לבדוק מה הציבור רוצה לשמוע, עושה ככה, כן, ברוח, ומה שהציבור יגיד לה... איתי, אתה הפתעת.